שלום, ברוכים הבאים לפרק השני בסדרה לכבוד אלול בבית מדרש פתיחתא של פרופסור חביבה פדיה. אני רוצה להודות מאוד שגם השנה מזדמן לי ללמד. ככה באמת השנה עם חיבור מאוד מאוד גדול למה שקורה לנו. החלטנו להביא סדרות ש מביאות דיבור על ריפוי ועל חזרה משבר ועל איחוד. ואני בחרתי להציג את הנקודות האלו דרך מפגשים של זכרי נקבי ברמת אלוהות, ברמה רוחנית יותר, ברמה מיסטית. בעצם ככה איזשהו דיבור על הזיווג השמימי. לפעמים ישיר יותר, לפעמים עובר דרך. כשהמחשבה היא שבעצם יום הכיפורים, אנחנו נמצאים בימי אלול, השיא שאליו אנחנו מתקדמים הוא יום הכיפורים, ובעצם ביום הכיפורים קורה את כניסת כהן גדול לקודש הקודשים, שזה בעצם הביטוי הכי אחרון למקומות של זיווג, זיווג ברמה מיסטית שבה לאדם אין נגיעה, כמו למשל נושא של הכרובים וקודש הקודשים עצמו וכל מה שככה משוייך לו, וגם בית קצת יותר גשמי שעובר דרך הכהן גדול שבעצם מייצר איזשהו זיווג בין האלוהות לעם. אז בשבוע שעבר נגענו ככה בכמה נקודות דרך סיפור בראשית שמבטאות מפגש בין זכרי נקבי, כמיהה של הזיווג, דיבור של הזיווג השמימי העברי. אז ראינו את זה דרך הפסוק של בארץ הייתה תוהו ובוהו, שהיא הבית הנקבי, אל מול רוח אלוהים מרחפת מעל פני המים, שזה הבית הנקבי, דרך סיפור הבריאה, שני סיפורי הבריאה שבבראשית, הסיפור של הוא, סיפור באמירה, זאת אומרת, ויאמר אלוהים ויהי, שזו בריאה באמירה, דרך מילה, ומיד אחריו, מפסוק כ"ד, מתחילה להופיע עוד סיפור בריאה, שהוא סיפור בריאה שיותר בתולדה, שהוא יותר שייך לאדמה, שזה דבר מוליד, זה דבר לפי צורת יותר. והצגנו את זה בעצם כבריאה זכרית, הבריאה באמירה היא בריאה זכרית, ובריאה נקבית, שזו הבריאה בתולדה. ונגענו ממש ממש טיפה גם בעוד ככה צעד שאליו העבריות הולכת, וזה מעורבותו של האדם, ראינו את זה דרך חטא. את האדם שבעצם דרך הגירוש אנחנו רואים בעצם איזה תפקיד האדם יכול לקחת. ומתוך הנקודה הזאת אני רוצה לקחת אותנו לשיעור הזה, שבו אני רוצה לשים ככה את הכהן, גם בגלל שוב שזו תקופה בעצם שבימים קדומים, בימי המקדש, הכהן היה שיא התפקיד שלו התקופה הזאת. ובשנה שעברה העליתי סדרה לגבי סדר העבודה, לגבי המזמור אתה כוננת, כדי באמת לדבר על השיא הזה. ואני רוצה היום דווקא להביא טקסט שהוא כאילו נראה לא קשור, שממסכת סוטה, כדי להדגיש את הסממנים שקשורים להעברות שהיו אל כהן גדול בהתפתחות האבולוציונלית של העבריות. אנחנו מדברים בעצם על גישה, היום היא היהדות, אבל שבעצם עוברת מריבוי אלים, באזור שהוא מאוד מאוד רווי עבודה רוחנית וריטואלית, פולחנים ואלים ואלות, באזור מאוד מאוד עשיר ומאוד משפיע על כל העולם, באזור מסופוטמיה, אזור כנען, ואנחנו יודעים שגם העבריות מאוד מאוד מושפעת מהדבר הזה. ואני רוצה להראות בעצם ככה בנקודות מה הדרך שהעבריות עשתה ואיך היא מזכה. עכשיו אני רוצה להגיד גם עוד מילה על הנושא של הכהן. אם נספיק ניגע בזה, אבל בעצם הנושא של הכהונה הוא תחילת העבריות, הוא לא עבר בקטע של תורשה או בגלל שאני ממשפחה של כהנים אז אני כהן. הכהונה ניתנה לאברהם, רואים את זה במפגש עם מלכי צדק, אם נספיק אני אגע גם בפסוק הזה של המפגש של אברהם ומלכי צדק, שבו בעצם רואים איך הוחלט שאברהם מקבל את הכהונה, ובעצם אחרי זה, אחרי הרבה זמן, אהרון הופך להיות גם בעל השושלת.
אז בואו ניגש לטקסט, ומתוכו ככה עם כל ההקדמות אנחנו נתחיל לפרק את זה. אני רגע אקרא את הטקסט בצורה ככה, תלכו לי, רק נראה שהאינטרנט משתף איתי פעולה, כן, אני מקווה שכולם רואים. אז ככה מה שאני ממליצה, במיוחד למי שטקסטים מקראיים, זה אולי לא דבר שככה ברגיל, אז בקריאה ראשונה, ממש מה שנקרא קריאה יחפה, אפילו לא לנסות להבין את משמעות המילים, לא לנסות להבין מה הולך פה, לא ממש רק להיות רגע בקריאה, במנגינה של המילה, בתחושה שעוברת, מה המילים האלה מעוררות ומרגישות בתוכי, בלי לנסות להבין כל כך בתוכן, אנחנו נרד לזה. אז במדבר, דרך אגב, מסכת סוטה היא אולי מאוד מאוד מוכרת בתלמוד, והפרשנות שנעשתה לה בתלמוד, אבל היא מתחילה קודם כל במקרא, והיא כתובה מאוד מאוד אחרת מאיך שהיא כתובה בתלמוד. אז וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת אליהם, איש איש כי תסתה אשתו מעלה במעל, ושכב איש אותה שכבת זרע ונעלה מעיני אישה, ונסתרה והיא נטמעה ועד אין בה, והיא לא נתפסה. ועבר עליו רוח קנאה וקינא את אשתו והיא נטמעה, או עבר עליו רוח קנאה וקינא את אשתו והיא לא נטמעה. והביא האיש את אשתו אל הכהן, והביא את קורבנה עליה עשירית היפה, קמח סורים, לא יצוק עליו שמן ולא ייתן עליו לבונם, כי מנחת קנאות היא מנחת זיכרון מזכרת עוון. והקריבו אותה הכהן בעמידה לפני אדוני, ולקח הכהן מים קדושים, בכלי חרס מן האפר אשר יהיה בקרקע המשכן, ייקח הכהן ונתן אל המים. והעמיד הכהן את האישה לפני אדוני ופרה את ראש האישה ונתן על כפיה את מנחת הזיכרון, מנחת קנאות הוא, וביד הכהן יהיו מי המים המעררים. והשביע אותה הכהן ואמר אל האישה, אם לא שכב איש איתך ואם לא שתית שתית טומאה תחת אישך, כי נקי ממי המרים המעררים האלה, ואת כי שתית תחת אישך וכי נטמאת. ויתן איש בך את שכבתו מבלעדי אישך, והשביע הכהן את האישה בשבועת האלה, ואמר הכהן לאישה, ייתן אדוני אותך לאלה ולשבועה בתוך עמך, בטאת אדוני את ירחך נופלת ואת בטנך צבא. ובא עם המים המערערים האלה במאייך, לצבות בטן ולנפול ירך, ואמר האישה אמן אמן אמן. הוא כתב וכתב את האלות האלה הכהן בספר ומחה אל מי המרים. והשקע את האישה את מי המרים המערערים, ובאו בה המים המערערים למרים. ולקח הכהן מיד האישה את מנחת הקנות, והניף את המנחה לפני אדוני, והקריב אותה אל המזבח. וקמץ הכהן מן המנחה את הזכרתה, והקטיר את המטבחה, ואחר ישקע את האישה את המים. והשקע את המים, והייתה אם נטמעה, ותמעל מעל באישה. ובאו בה המים המערערים למרים, וצבתה בטנה ונפלה ירחה, והייתה האישה לעלה בקרב עמה. ואם לא נטמעה האישה, וטהורה היא וניטתה ונזרעה זרע. זאת תורת הקנאות אשר תשתה אישה תחת אישה ונטמעה, או איש אשר תעבור על רוח קנאה, וקינא את אשתו והעמיד את האישה לפני אדוני, ועשה לה הכהן את כל התורה הזאת, וניקה האיש מעוון האישה ההיא, תישא את עוונה. טקסט עם מלא מלא רבדים. אפשר אפילו לעשות רגע איזה פאוז על ההקלטה ולקרוא אותו ככה בנחת עוד פעם. אבל אני כבר אתחיל ככה לרדת לעניין. אני פחות רוצה להיות עסוקה במה קורה בין האיש לאישה, ומה מהות היחסים, ומה הקטע הזה של איש שמקנה לאשתו, ומה הקטע הזה של אישה שאולי הייתה עם גבר אחר. אבל כן אני רוצה להרגיש פה משהו מאוד מאוד יפה. זאת אומרת, הטקסט הזה הוא לפעמים ככה יש לו איזושהי קונוטציה של משהו לא ככה שמוריד מהאישה. אני דווקא רואה פה המון המון כבוד לאישה. כי קודם כל שימו לב למנחת הקנאות. אנחנו רואים בטקסט, והביא איש את אשתו והביא את קורבנה עליה עשירית היפה ולא יצוק עליו שמן, אוקיי, זאת המנחה, והקריב אותה הכהן והעמידה לפני השם. שנייה, רגע, סליחה, זה לא הפסוק שרציתי. זאת אומרת, מה שבעצם אנחנו רואים,
זה בעצם שהאיש שמקנא הוא קודם כל מביא מנחה, מנחת קנאות. בעצם עדיין אין הכרעה אם האישה חטאה או לא חטאה, ורק על עצם הקנאות, רק על עצם הקנאה, הגבר מביא מנחה. יש איזושהי הבנה שזה כאילו המנחה היא בגלל האישה או משהו, לא, זה עבור הגבר ובגלל הגבר. עצם זה שהתעוררה בו קנאה כלפי אשתו, כבר התורה לא מקילה בזה ראש, וככה לוקחת מאוד מאוד ברצינות את מקומה של האישה, ואומרת, רגע, קינאת? אתה מקנא? קודם כל רק על זה תביא מנחה, כי אם חס וחלילה טעית, או אם משהו ביחסים ככה, הקנאה כל כך מתגברת שאתה צריך להביא את האישה כלפי הכהן, משהו, אם לא סמכת על האישה שלך עד כדי כך, אז קודם כל בוא שים מנחה. המנחה היא בעצם עבור הגבר, לא עבור האישה. האישה היא מול הכהן. כאילו הגבר אין לו פה בכלל נגיעה, וזה קצת מזכיר לנו גם מסיפור בראשית את יצירת האישה. בעצם האלוהים מטיל תרדמת על האדם, ובעצם כשהאדם ישן הוא יוצר את האישה, אמנם מתוך האדם, אבל זה עסק של אלוהים והאישה. זה משהו שבעצם זה רגע שהיחידים שפועלים בו זה אלוהים והאישה. אז גם פה יש איזושהי הפרדה, אז חביב, הד לי. עכשיו, מה הקטע של הטקס? ככה מתחילים את הטקס, הכהן גדול, פסוק ט"ז, והקריב אותה הכהן והעמידה לפני השם, מקרב את האישה אליה, הנה אנחנו נכנסים למימד, זה אני את ואלוהים. ואנחנו מתחילים לראות איזשהו טקס. ברגע שאני התחלתי לקרוא את האלמנטים של הטקס הזה, נקביות, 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 עלתה לי, צעקה לי. כרגע לפני שאנחנו נכנסים לטקסט, ניתן עוד איזה קונטקסט. בעצם בראשיתה של העבריות, עד ימי שלמה המלך, המשיכו ריטואלים לאלים אחרים, או אני אפילו, אני חושבת שגם היחס שם לקטע של אלים אחרים, אבל המקום הנקבי היה עוד מאוד מאוד בולט. שלמה המלך בנה בית לאשרה, אשרה הזאת הייתה אלה כנעני, מאוד מאוד משפיעה, שעוד בתחילת דרכו של אדוני, בתחילת דרכו של המונותאיזם, היא הייתה בת זוג שלו, יש לכך עדויות ארכיאולוגיות, ובעצם עד ימי שלמה המלך הפולחן הזה ממשיך. היה שם איזשהו בלבול בסופו של דבר, שגרם לניתוק לגמרי של העבודה הזו, והוצאה של האשרה מבית המקדש. אבל זה כן משמעותי שתקופה כל כך ארוכה הדבר הזה היה, ואני רוצה להגיד, זה לא לגמרי נכחד, והטקסט הזה שאנחנו רואים, אני רואה בו בעצם איזשהו, בעצם הצצה לתוך מה שקרה במקדשים של האלה, בתוך עבודת הנשים. יכול להיות מאוד שאת הטקסט שאנחנו עכשיו רואים, בכלל קיימו במקדשי האלה, שזה בכלל הייתה עבודה נקבית. ולקח הכהן מים קדושים בכלי חרס מן האפר אשר יהיה בקרקע המשכן. אוקיי, אז כבר בואו נדגיש את האלמנטים הנקביים, מים. אני תופסת ככה את כל מה שהוא קשור לטבע, כל אלמנט שהוא ממש ממש קשור לטבע, אז הוא בעיניי היבט נקבי. האדמה היא בעיניי ביטוי נקבי. שוב, חיזקנו את זה בפעם הקודם דרך סיפורי הבריאה. אז אוקיי, זה האלמנט הנקבי הראשון שלי, בכלי חרס, או שוב אנחנו מדברים על כלי שהוא עשוי אדמה, ולקח אפר מהמקום הכי הכי קדוש מקרקע המשכן, עוד פעם, אדמה. אז כל האלמנטים שאיתם עובד הכהן, הטקס הזה הם אלמנטים מהטבע, וניקח גם עם בעלי כוח נקבי. והעמיד הכהן את האישה פני אדוני, ופרה את ראש האישה, ונתקו. עכשיו פה עניין פריאת השיער. העניין הזה זה בעצם להגיד, את עכשיו לא שייכת לבעלך, במעמד הזה, זה אני את באלוהים, זה עוד פעם מחזק את המקום הזה, לכן היא לא חייבת להיות מכוסה ראש, אלא גלויה, והכי הכי ככה חשופה אולי בפני האל. אוקיי? אני לא אכנס ללמה היא מחזיקה את מנחת הקנאות, היא מחזיקה אותו ביד, אני אשחרר את זה כרגע, כי אנחנו רוצים להתקדם, זה הדבר
מעניין, בסדר, הוא מתחיל את הטקס, הכהן משביע אותה שהיא לא שוכבה עם עגל אחר, מסביר לה בעצם מה הולך לקרות, היא הולכת לשתות מים, את אותם מים שאסף הכהן גדול עם האפר, אוקיי, מסביר לה, ואת כשתית, אוקיי, אנחנו עד פסוק כ"א, בעצם כ"א, הוא מסביר לה, ואז מפסוק כ"א בעצם מתחילה עבודתו של הכהן. והשביע הכהן את האישה בשבועת האלה. עכשיו, כמו שאתם רואים, הניקוד הוא האלה, אבל אני בכוונה בוחרת לקרוא את זה האלה, כיוון שאנחנו יודעים שהניקוד הגיע בשלב מאוחר יותר, ואני מצטערת, זה פשוט חלש מדי בעיניי, השינוי הזה בניקוד, כשכל הטקסט הזה מדבר נקביות בצורה כל כך מובהקת. ומה זה השבועה הזאת? שבועת האלה. כבר אנחנו מקבלים פה, לי ישר הדמיון, אני נכנסת לאיזשהו היכל, נשים הן המובילות בהיכל הזה, וכנראה זו שבועה מאוד מאוד מיוחדת. לא מפרטים לנו מהי השבועה הזאת. ואמר הכהן לאישה, ייתן אדוני אותך לאלה ולשבועה בתוך עמך, בטאת אדוני את ערכך נופלת בקנך צבא. תראי, כבר יש פה איזו הרגעה, תראו איזה יחסים נהדרים, כבר יש פה הרגעה, הוא אומר, נניח ותשתי את המים והם יהיו מרים ומערערים, ובעצם המים האלו, הטקס הוא, אם האישה ששותה את המים, אם הם מעוררים איזושהי תגובה אצלה בגוף, שזה צביטה בבטן וירך נופלת, אז בעצם היא אשמה, ואם לא, אז היא בעצם לא מעלה מעל. תכף אנחנו נראה בהמשך הטקסט מה המעמד של כל אישה. אז בעצם פה כבר אומר, אם זה קורה, ייתן אדוני אותך לאלה ולשבועה בתוך חמך. פתאום מגלים פה איזה תפקיד שיכול להיות מאוד בהינתן לאישה הזו אחרי שהיא תעבור את הטקס, ותכף נבין מה זה. אבל כבר שוב אנחנו מקבלים פה איזה מעמד של אלה. זאת אומרת, האישה מחזיקה בתוכה כנראה תכונות נקביות אלוהיות. תשובה עם המים המהירים האלה במעייך לצבות בטן ולנפול ירך, ואמרה האישה, אמן ואמן, היא מקבלת. וכתב את האלות, העלות האלה הכהן בספר, ומחה על מי המרים. איזה קטע מיסטי לא ברור על גבול המאגי. הכהן לוקח את העלות האלה, זאת אומרת, הוא כותב בפירושים, הם מדברים על כך שזה שמות האל, אבל עצם הפעולה של כתיבת מילים ואחרי זה למחות אותם בתוך מים, זאת אומרת, המים האלו שהיא הולכת לשתות, יש בתוכן מילים כנראה מאוד מאוד קדושות. העלות האלה, הפרשנים לא נותנים איזה הסבר מאוד מאוד חזק, אני חושבת שבאופן כללי בפרשנות יש איזושהי התחמקות מלהגיד בצורה מובהקת מה הם הכוחות המאגיים הנקביים. יש איזו פרשנות שמדברת על בני אלים, לנסות להבין. אני אצרף את הדף הזה, שהוא בעצם פירוש קצת יותר מורחב לכל הטקס. האלות האלה ייתכן ומדובר בשמות אל או אלה הנמחים במים, בכל אופן ישנן אלות מסוימות שנכתבות ומשפיעות על המים. מה שיפה, למשל הזוהר מביא פה כל נשי העולם עומדות ונידונות, רואים את זה בראש העמוד השני, כל נשי העולם עומדות ונידונות במקומן מאלו המים ששתתה סודה, ועל כן אותו מקום ממש שהם נמצאים ממנו שהוא המלכות, שאנשים ענפיה בה נידונו, כי המלכות דנה אותן. אשרי חלקם של ישראל שהקדוש ברוך הוא רצה בהם ורצה לתאר אותם. מה יפה פה? למה עוד פעם ככה המים האלה הם נראה בעלות איזה כוח נקבי, שבעצם הזוהר אומר לנו שברגע שעל ההשוואה הכוללת לכל הנשים שקורית מתוך המים האלה, אז גם ככה אני חושבת מחזה שיש פה איזשהו אלמנט מאגי בקשר של הנשים למים האלה. בואו נמשיך, אני אצרף את הדף הזה, מי שירצה ככה יותר להעמיק בפרשנויות, ואפשר גם כמובן להתכנס לבד, תראו את זה ככה מצורף לסרטון. אוקיי, אז בואו נתקדם. וכתב את העלות האלה הכהן, בספר הוא מחה ימי המרים. והשקע את האישה את מי המרים המערערים
ובאו בה המים המעוררים למרים, ולקח הכהן מיד האישה את מנחת הקנאות, והניף את המנחה לפני אדוני, והקריב אותה אל המזבח. וקמץ הכהן מן המנחה את אזכרתה, והקציר מזבחה, ואחר השקה את האישה את המים. שימו לב להפרדה בכל הזמן במהלך הטקסט בין מה שהאישה עוברת לבין מנחת הקנאות, זאת אומרת הכהן מטפל באותו זמן גם בגבר וגם באישה. השקה את המים והייתה היא נטמעה וטמאה על מעל באישה, באו מים המעררים למרים וצרתה בטנה ונפלה ירחה, והייתה האישה לעלה בקרב עמה. ואם לא נטמעה האישה, וטהורה היא ונקטה ונזרעה זרע. זאת תורת הקנאות אשר תשתה אישה תחת אישה ונטמעה, או איש אשר תעבור עליו רוח קנאה וקינא את אשתו והעמיד את האישה לפני אדוני, ועשה לה הכהן את כל התורה הזאת, וניקה האיש מארון האישה, והיא תישא את עוונה. סוג שהכי הכי ככה, הכי הכי ככה תפס אותי, זה בעצם שתי פסוקים, פסוק כ"ז ופסוק כ"ח, שבעצם מה קורה פה? האישה ששותה מים, והם כן מייצרים את התגובה, גם התגובה המעניינת, הבטן שלה צובטת, יריחה, זאת אומרת, הכל סביב אזור האפוריות, מה זה אומר צבתה, אולי זה בכלל לא כאב, אולי זה, אולי... אני חושבת שיש פה גם איזשהו רמז לנשים שהן מאוד מאוד עירות מינית, ופה הטקסט הזה דווקא, אנחנו בתרבות שלנו רגילים לראות את זה אולי באור קצת שלילי, אישה שהיא ככה מאוד חופשייה מינית, או שרואה איזושהי תפקיד במיניות שלה, אם בעצם המיניות שלה היא גם איזושהי רפואה, בתרבות שלנו זה נחשב שלילי, אבל פה דווקא אני חושבת, יכול להיות שהצביטה הזאת זה בעצם, זו אישה מאוד מאוד ערה מינית, זאת אומרת, יכול להיות שזה אורגזמה, יכול להיות שזה אולי משהו, המים, אולי מדברים את מי האמרטה, שזו שפיכה נשית, זאת אומרת, יכול להיות שבכלל מדובר פה על אישה שכנראה המיניות שלה זה משהו שאולי מאוד בולט, ולכן יכול להיות שהיא לא מתאימה להיות אשת איש, ואז בעצם נותנים לה תפקיד, והייתה האישה לעלה בקרב עמה, אני בוחרת לקרוא לעלה בקרב עמה, זאת אומרת, לא, המים עשו השפעה, היא כבר לא חוזרת אל חיק בעלה, היא הופכת משהו לשירות העם, שזה אולי זה רמז לעולם הקדשות שהיה קיים במקדשים של האלה, שזה בעצם עול הכהנות, שבעצם חלק מהותי חלק אולי לא מהותי, אבל חלק מהעבודה שלהם הייתה גם בהקשרים מיניים, תקופה שראתה בעצם גם במיניות חלק מריטואלים, מריטואל קדוש. ובעצם לאורך ההיסטוריה אנחנו רואים שהיהדות, כאילו אם נכנסים למקום הזה, אז אנחנו רואים שהיהדות בעצם, או העבריות, היא שאפה שהכל... כל המקדש ושהכהנים אולי היו החלק בעצם להביא את זה לתוך האיש והאישה, לתוך הבעל והאישה, לתוך הזוגיות, ליצור את כל העבודה הזו, לכנס אותה לתוך הזוגיות, זה אני חושבת שהגדולה של הזיווג הגשמי שבעצם אליו האנושות התכנסה בעצם למונוגמיה, בתוכה אפשר אולי הכל יכול לקרות בתוך הזוג. ואם לא נטמעה אישה וטהורה ונקטה ונזרעה זרע, זאת אומרת, אם המים לא מעררים, אז היא אישה שאולי יותר מותאמת לזריעת זרע. עבורי ככה, החידוש הגדול פה זה שבעצם התורה רואה בכמה סוגי נשים ומכבדת את כולם, זאת אומרת, לא כולן אולי נועדו להיות אישה כתזריע זרע, ללדת ילדים, יש נשים שכנראה יש להם תפקידים אחרים בעולם הזה, ואני חושבת שזה מה שהטקסט הזה מביא. אני חושבת שעוד דבר מאוד מאוד יפה, זה בעצם לראות את מה הכהן, בעצם אני רואה בטקס הזה העברה של ריטואלים נקביים שהתקיימו במקדשים של האלה אל הכהן, זאת אומרת עבודת הכהן גדול עם הזמן ימצא לתוכה עולם שנכחד, עולם שהוסתר, ואז בעצם, אז דרך הטקסט הזה אנחנו רואים מפגש אחד, אני ראיתי את זה גם נגיד במפגש של אברהם עם מלכי צדק כהן לעליון, בעצם איך הוא מביא לחם, הוא מביא יין, אלה אלמנטים ששימשו בריטואלים ובפולחנים, ובעצם, ויש שם גם דיבורים על אל עליון, אל מול אדוליים, אולי נעשה על זה לימודי בפני עצמו, אבל אני באמת רוצה ככה לאסוף, אז באמת,
בפעם הקודמת ראינו את ההעברה או את המפגשים של זכרי נקבי דרך סיפור בראשית, והיום אנחנו רואים אותו דרך ריטואל של הכהן הגדול, ואנחנו נמשיך הלאה במפגשים הבאים לראות איפה עוד טקסטים מרמזים לנו על כל מיני מפגשים כאלה. אז תודה שהייתם איתי וככה. ממש מאחלת לנו ימים שקטים ובשורות טובות.